פרשת השבוע, פרשת כי תצא, כתוב את העניין של בן סורר ומורה. כתוב שבן סורר ומורה זה מדובר בסך הכל על נער צעיר בגיל 13, עד גיל 13 ושלושה חודשים. זה הגיל של נער בר מצווה עד שלושה חודשים אחרי הבר מצווה, זה נקרא בן סורר ומורה. כתוב בתורה, כי יהיה לאיש בן סורר ומורה, איננו שומע בקול אביו ובקול אמו, ויסרו אותו ולא ישמע עליהם. אותו הילד הזה, כתוב בתורה, זולל וסובה, לא שומע בכל ההורים שלו. מה עושים לו? מביאים אותו לזקני העיר, ומה עושים לו זקני העיר? סוקלים אותו. סוקלים אותו באבנים. מה עשה אותו ילד הזה בסך הכל? אכל, שתה, בגלל זה מגיע לו סקילה? על מה ולמה? אז ראשי עליו השלום אומר, מוטב ימות זכאי ואל ימות חייב. למה? כי אם הוא מתחיל את החיים שלו בצורה כזו, אתה לא יודע מה יהיה הסוף. לאיפה זה יגיע? בסופו של דבר, הולך ומלסתם את הבריות. מלסתם את הבריות זה לא הכוונה שהוא סך הכל מדבר עליהם דברים לא טובים, אלא פשוט מאוד, ברגע שהוא מלסתם את הבריות, רוצה לגנוב אותם, אם לא מוכנים לתת לו כסף, הוא יודע גם לרצוח. יודע גם להרוג. אז לכן מה עושים לו? הורגים אותו כבר עכשיו. כדי שהוא לא יהרוג, הורגים אותו כבר עכשיו. מה שנקרא, תפוס אותו כשהוא קטן, אל תיתן לו לגדול. וסוקלים אותו באבנים ומת. השאלה היא, לכאורה הילד הקטן הזה, סקילה למה מגיע לו? אנחנו הרי יודעים שאם אדם רוצח, מה עושים לו? איזה עונש? רצח ומזיד, מה עושים לו? סייף. למה מגיע לו סקילה? סקילה זה המיטה הכי חמורה שיש. מה פתאום אתה נותן לו סקילה? אז יש בו מפרשים שאומרים שהוא עלול להגיע למצב כזה, לבוא לגנוב מאנשים ביום שבת, וכשלא ירצו לתת לו, פשוט הוא יהרוג אותם גם בשבת. כיוון שיהרוג אותם בשבת, הוא עובר על חילול שבת. ומי שמחלל שבת, עונשו בסקילה. אז לכן מראש, כבר אנחנו נותנים את העונש הזה, עונש של סקילה. אם אנחנו נראה, יש שאלה מאוד מאוד מפורסמת, נאמרו עליה הרבה תשובות על השאלה הזו. יש שאלה מדוע אנחנו מענישים אותו, את הבן צורר מורה. הרי כתוב בתורה לגבי ישמעאל. ישמעאל בנו של אברהם אבינו. כתוב שהוא יצא ביחד עם האמא שלו. יצא למדבר, יצא לדרך, והאימא שלו ראתה שהוא לא מרגיש טוב, השליחה אותו תחת אחד השיחים, לאן אמר לשתות לתת לו, תחת אחד השיחים שמו אותו. באו המלאכים בשמיים ואמרו לקדוש ברוך הוא, זה מגיע לו מיטה. הקדוש ברוך הוא רצה לפתוח את עיניה של הגר כדי שהיא תראה מים. הקדוש ברוך הוא רוצה שישמעאל ימשיך לחיות. אמרו המלאכים, מה פתאום? זה עתידים לצאת ממנו צאצאים שימיתו את בניך בצמא. איך אתה ככה מרחם עליו? שאל אותם הקדוש ברוך הוא, מה הוא עכשיו? בסדר או לא בסדר? אמרו לו, עכשיו הוא בסדר. במאמר מוסגר, זה לא כל כך מדויק שהוא בסדר. כי הרי כתוב שאברהם אבינו הוציא אותו מהבית. למה הוציא אותו מהבית? בגלל שרה. למה שרה אמרה לאברהם להוציא אותו מהבית? בגלל שהוא היה ביחד עם ישמעאל, יצחק היה ביחד עם ישמעאל, ועשה איתו כל מיני דברים לא טובים, רצה להחטיא אותו. אבל למלאכים לא היה טענה מצד הדבר הזה שהוא לא בסדר כרגע. הטענה שלהם הייתה בגלל שעתידים בניו להמית את בניך בצמא. מה אמר הקדוש ברוך הוא? עכשיו הוא בסדר? אם עכשיו הוא בסדר, באשר הוא שם. עכשיו הוא בסדר, בודקים את הבן אדם מה הוא עכשיו. לא מסתכלים מה הוא יהיה עוד מעט, מה יהיה בעוד שנה, בעוד 100 שנה. מה עכשיו, אתה בסדר? גמר. זה בסדר גמור. אם זה המדד אצל הקדוש ברוך הוא, באשר הוא שם, למה בבן צורר ומורה? לא נגיד באשר הוא שם. בבן צורר ומורה גם תגיד, באשר הוא שם, עכשיו הוא בסדר, עכשיו הוא מלסתם את הבריות, עכשיו הוא רצח מישהו. לא, כשזה יגיע, תטפל בו. למה עכשיו זה? מה ההבדל? למה אצל ישמעאל אתה אומר באשר הוא שם, ואילו פה, ולא רק זה, וכי חסר אנשים שהיו מלסתים את הבריות, מלסתמים את הבריות, בסוף של דבר חזרו בתשובה? ריש לקיש, מה היה? ראש השודדים. מה היה בסוף? חזר בתשובה, נהיה גיסו של רבי יוחנן. נו, כל כך קשה. מנשה, בנו של חזקיהו המלך.
היה עובד עבודה זרה. רוצח, כתוב שהוא רצח 1,000 אנשים ביום. וגם בסופו של דבר רצח את הסבא שלו, את ישעיה הנביא. נו, מה קורה איתו עם מנשה היום? לא ניכנס לזה מה שהגמרא אומרת שמנשה לא חלק לעולם הבא. בזוהר הקדוש כתוב שמנשה הוא ראש הישיבה בשמיים לבעלי תשובה. אז יש חזרה בתשובה. אז מה קרה? למה הבן צורו מורה עד כדי כך אתה זורק אותו? משליך אותו, לא נותן לו שום תקווה, שום סיכוי. אומר האור החיים הקדוש, כתוב הפסוק, בננו זה איננו שומע בקולנו. זולל וסולל. אומר האור החיים הקדוש, מדוע נאמר איננו שומע בקולנו? הפסוק היה צריך לומר, בננו זה אינו שומע בקולנו. מה זה איננו? יש בזה סוג של כפל מסוים. אומר איננו שומע בקולנו, פירוש הדבר שהלב שלו אטום. ברגע שהלב שלו אטום, אז הוא יכול לשמוע, אבל השמיעה נכנסת בצד אחד ויוצאת בצד שני. זה נקרא איננו שומע בקולנו. יש לו שני בעיות. יש לו בעיה שהלב שלו אטום, ובגלל זה השמיעה אחר כך כשאתה משמיע לו כבר הוא לא מקבל. ישמעאל, כשמו כן הוא. מה זה ישמעאל? יש לו כוח השמיע. הוא שומע. איפה רואים שישמעאל הוא אחד כזה ששומע? כי מה היה בסופו של דבר עם ישמעאל? חזר בתשובה. חזר בתשובה, כתוב, ויקברו אותו יצחק וישמעאל בניו. אצל ישמעאל כתוב, ויגווע וימות. כל מקום שנאמר גוויעה, כך אומרת הגמרא, זה אומר שהוא היה צדיק. חזר בתשובה בסוף ימיו. יש כאלה שמתי הוא חזר בתשובה? יש אומרים שהוא חזר בתשובה רק כאשר הוא ראה שקוברים את אבא שלו. ויקברו אותו יצחק וישמעאל בניו. זאת אומרת, מחברים את יצחק וישמעאל ביחד, כדי יכולים באותו דרגה. מתי זה קרה? בשעה שקברו אותו. למה? כי אז הוא הזדעזע, חזר בתשובה. עשיו מצד שני, כתוב באותו יום שנפטר אברהם אבינו, היה סבא שלו. באותו יום שנפטר אברהם, הוא שח סבא הגדול, לא ראה אותו, היה בגיל 15 כבר, שנפטר אברהם אבינו. למה עשיו לא חזר בתשובה? עשיו באותו יום עבר 5 עבירות, עבודה זרה, גילוי עבוד שפיכות דם, עשה דברים קשים. מה ההבדל? למה ישמעאל חזר בתשובה? פשוט מאוד, עשיו אומר זה הסבא, הסבא רבא. יש לו עדיין את יצחק, סליחה, זה הסבא, לא הסבא רבא, יש לו את יצחק עדיין חי. אז אם יצחק עדיין חי, נו, לא כל כך מזעזע אותו, אבל ישמעאל, זה היה אבא שלו ממש, חזר בתשובה. ישמעאל, ככה מובא במדרש, היה לו כוח השמיעה. כתוב בפסוק שכשהוא היה בערך בגיל, קרוב לגיל 30, כתוב, ותיקח לו אמו אישה מארץ מצרים. מה זה ותיקח לו אמו אישה מארץ מצרים? שילך לחפש שידוך. איפה שמענו שמישהו, האמא שלא אומרת לו בקשה? הנה, יש לך פה קלה, תתחתן איתה. תגידי לי, מי, מה, מה זאת אומרת? מי מדובר? מה? ותיקח לו, אם אמא שלו, אם האמא, אגב, אומרת לו לישמעאל, שומע, קנוע. לא רק זה אומר המדרש, שישמעאל היה גר באיזשהו אל, היה גר באיזשהו מקום, ואברהם אבינו יום אחד אמר לשרה, אני מתגעגע לישמעאל, רוצה ללכת לבקר אותו. כך אומר המדרש, רוצה ללכת לבקר אותו. אברהם אבינו רכב על הגמל ונסע לכיוון הבית של ישמעאל. הגיע לשם על הבית של ישמעאל, פתחה את הדלת, אשתו של ישמעאל. פתחה את הדלת, הוא שואל אותה, איפה ישמעאל? אז הוא אמר, היא אמרה, היא לא הכירה את אברהם אבינו, היא אמרה שישמעאל הלך לעשות קניות עם אמא שלו. כך כתוב במדרש. הלך לעשות קניות עם אמא שלו, עם הגר. טוב, מתי יחזור, מתי זה? לא יודעת. אמר לה, אפשר לאכול משהו, אפשר לשתות משהו? אברהם אבינו שואל אותה, אפשר לאכול משהו, לשתות? אז היא אומרת לו, כאן זה לא מסעדה. חפש מקום אחר. שלחה אותו. שלחה בעצם את חמיה. שלחה אותו. שלחה אותו. אברהם אבינו, לפני שהוא עוזב את המקום, אומר לה, תגידי לישמעאל שצריך להחליף את המשקוף. צריך להחליף את המשקוף של הבית. טוב, תגידי שהיה פה איזה זקן אחד שהגיע מארץ ישראל ואמר לך שצריך להחליף את המשקוף של הבית. מה מפריע לה להגיד? תגיד. אוקיי, אולי הוא איזה נציג של רב בריח או משהו. ביקשה ומבקש. בסדר, נגיד לישמעאל, מה מפריע לי? חזר ישמעאל, שאל אותה מה היה, מה לא היה, סיפרה לו. היה פה איזה אדם זקן.
אמר לי שביקש לאכול וזה, לא נתתי לו. אמר לי, תגיד לי, תגיד לישמעאל שצריך להחליף את המשקוף. מיד ישמעאל, מה עשה? לקח אותה, גירש אותה מהבית. הוא הבין שאברהם אבינו היה פה, אבא שלו, ומה הוא אומר לו? האישה הזו לא מכניסה אורחים, צלק אותה, תחליף את המשקוף, תוציא אותה ממפתן הבית. קיים, מה כתוב אחר כך אחרי שהוא גירש אותה? מיד הגיעה אמא שלו, הגר, ותיקח לו אישה אחרת מארץ מצרים. עוד אישה, שוב, ישמעאל לא שואל, מה זאת? תני לי לבדוק שום דבר. זה האישה שאת רוצה שאני אתחתן עם היקרה? אני מתחתן. לא שואל שאלות, זה ישמעאל. היה לו כוח השמיעה. אז לכן ישמעאל באשר הוא שם. כיוון שיש לו כוח השמיעה, הקדוש ברוך הוא אומר, נכון, יכול להיות שאחר כך יהיה דברים גרועים, אבל עכשיו הוא בסדר? אני בטוח אומר הקדוש ברוך הוא שאחר כך ימשיך רק להיות יותר טוב. בן סורר ומורה אבל איננו שומע בקולנו. אמרנו, מה זה איננו? שהלב אטום. ברגע שהלב אטום, אז אין שמיעה. אם אין שמיעה, לא שווה שום דבר. לכן גם כן, העניין הזה שהגמרא אומרת, במסכת כתובות, הגמרא אומרת, הקדוש ברוך הוא בכוונה ברא לאדם את התנוך. את התנוך של האוזן. למה? שברגע שאדם שומע משהו לא טוב, ייקח את האצבע, ישים את התנוך לתוך האוזן כדי שלא ישמע. למה אומרת הגמרא? אוזניים נכוות ראשונות לאיברים. הדבר הראשון שאדם יכול לנזק זה על ידי האוזניים. לכן שמים את לכן תקיעת שופר שאנחנו תוקעים בראש השנה, הברכה היא, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, לשמוע כל שופר. לא מברכים על תקיעת שופר, לתקוע בשופר, כמו שאתה מברך בקריאת המגילה בפורים. מה אתה מברך? אתה לא אומר לשמוע מקרא מגילה. אתה מברך על מקרא מגילה. למה? כי כאן יש עניין של שמיעה, שמיעת האוזן. השמיעת האוזן זה הדבר הכי חשוב אצל האדם, וזה רואים בסוף הפרשה. בסוף הפרשה כתוב אצל עמלק. אצל עמלק כתוב שצריך למחות את זכר עמלק. למה צריך למחות את זכר עמלק? כי עמלק, הוא היה לו חיסרון של שמיעה. איזה חיסרון של שמיעה היה לו? כתוב, שמעו עמי מרגזון, חיל אחז, יושבי פלשת. כולם רעדו מפחד. לבוא להילחם עם ישראל, הוא לא מעניין אותו שום דבר. מקרר את האמבטיה, אין אצלו מושג של שמיעה. לכן מה אומר הקדוש ברוך הוא? למשה רבנו. מחו ימחה את זכר עמלק, ושים באוזני יהושע, כי מחו, מה זה ושים באוזני יהושע? מה הדגשה? לשים לו באוזניים. למה? כיוון שעמלק בא לקעקע את המושג הזה של שמיעה. התיקון להחטא הזה שעשה עמלק, זה אדרבה, כמה שיותר להוסיף את העניין הזה של השמיעה. וזה העניין של חודש אלול. חודש אלול, גם כן החיזוק הזה של חודש אלול, זה אדם, ככל שאדם מוסיף לשמוע ועוד לשמוע ועוד לשמוע, על ידי השמיעה, אדם מתעורר ומתעורר ומתעורר, ועל ידי זה מוסיף חזרה בתשובה. יעזור השם יתברך, שנזכה כולנו להיכתב ולהיחתם בספר חיים טובים, בספר ישרים ותמימים, ונזכה כולנו לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.